מה קורה פה? אני רואה פה והוא מקליט לכם פרק של מיינקראפט. והיום אנחנו בונים survival games. אני כבר קצת התחלתי, לא קצת, בינוני התחלתי. זה פרקים קצרים אני עושה של איזה 5-10 דקות. לא יודע, כי זה לא ייתן לי אחרי זה להעלות את הסרטון וזה. פעם אני עשיתי 20 דקות וזה לא עבד לי. טוב, זה ההתחלה שלי. עשיתי פה מגלח מסביב. יש כל מיני דברים פה, אבל יש פה אנדר צ'סט שבה יש אחרי מדי אני חושבת פשוט את כל הדברים. ויש פה גם דברים כאלה שהם לא רואים. יש פה טבע ועושים, יש גם שצריך לבוא מפה, לעלות. זה קצת כל מיני פרקים. פה יש זה עם הגורי עם זה שזה מאוד טוב, אבל יהיה קשה לראות את זה. אני ישר כדאי לי את האנדר צ'סט או את אבל אני לא יודע, אני שכחתי. אני יכולים עד לפה אני יודע. רגע, כן, יצרתי את הפרקור. איפה הצ'סט? כזה. למי באוויר אותי? דברים נהדרים. כי הפרקור. אבל למה יש פה חיות? סתם אני בניתי כזה בית. אוכל. כן, הרבה אוכל במשחק הזה. שמתי יהלום. זה לא ממש טוב. שמתי יהלום שם. הייתי איך אנדר פרל. זה כאילו, אני נגד חבר שלי. עומדים 3, 4 וגו. אנחנו כבר פה. לוקחים תיבות. יש כזה. יש כאילו כל מיני. טוב, תודה שצפיתם. לייק, ונתראה בפרק הבא. יאללה ביי.